אנשים חושבים שחלל שבת זו בדיחה. אומר, אתם רוצים לעשות תחבורה ציבורית בשבת, גם ביום חול, אני אסגור לכם את התחבורה. מה אתם רוצים לעשות? אבל אם הייתי קורא לכם מה הנביא אומר, ואתם בית ישראל, אני לא זוכר את המילים בדיוק, הוא אומר, אשר חשבתם לעשות ככל העולה על רוחכם, היום לא תהיה. אם לא, בחרמה שפוחה ובקצף גדול הם לא חליכם. אתם שומעים את המילים? אתם יודעים מה זה חרמה שפוחה? שלא תדעו. חרמה שפוחה וקצף גדול? אף אחד לא רוצה לדעת מה זה. רבותיי, זה, מה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מראה, זה רק הווינקרים של האור שבכביש, שככה אומרים לך, זהר, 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 זהירות, תרגעו, תרגעו. רבותיי, אנשים חושבים שהם משחקים חבר שלהם, חברו אותה כלפי שמיה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מאוד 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 בצער על חילולי שבת. לא חלילה אינני עומד כאן לקטרג על יהודי, חס ושלום. אני בסך הכל בא לעורר יהודים שאינם מבינים את חומרת השבת. אחים יקרים, צריכים לדעת את צרי ליעקב וממנה יבשע. מהצרה עצמה יוצאים לישוע. איך? שאני מבין למה הצרה באה, למה יקרו אותי עם השוט, ואני מתקן את עצמי למה שוט. הכל הולך. רבותיי, כמו שזה בא, זה יכול ללכת ברגע. הקדוש ברוך הוא, אם תשימו לב בעולם, הוא מפוצץ אותם. ידין בגויים מלא גביות. מלא גביות. מחץ ראש על ארץ רבה. זה ארץ ישראל. פה זה בנגיעות. בעזרת השם זה ייעלם. אבל זה תלוי בנו. אחים יקרים, כל אחד היושב פה והשומע אותי בארץ, בעולם, לא משנה מי אתה, תבין את גודל האחריות שעל הכתפיים שלך, בן אדם. בכל סיגריה חלילה שאתה רוצה להדליק בשבת. בכל התנאה ברכב שלך, בן אדם. בכל איסור קטן. בכל תפילה שאתה מתפלל עם קירות הלב. יש לנו אחריות לאומית, לא לאומית מבחינת המדינה, לאומית מבחינת כל יהודי שנמצא בעולם, באחריות על העולם כולו. אנשים, נשים וטף, גויים ויהודים כאחד. גם הם עשיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה חס ושלום בהשחטת עולם. ככה אנחנו אומרים ביום הכיפורים. אין אתה חפץ בהשחטת עולם. שובו שובו בית ישראל בדרככם הרעים ולא תמותו. יעזוב רשע דרכו וישעה בין מחשבותיו. לא אכפוץ במות רשע, כי במות המת, כי אם שוב רשע מדרכו וחיה. מה השם רוצה? שובו אליי ושובו אליכם? מה הוא רוצה? לתת לנו איזה... ככה כמה כפות בעדינות, התעורר? מה, אנחנו צריכים לחכות חלילה לזפתה הגדולה? לא! להתעורר כאן. להתעורר כאן. רבותיי, מי הייתי מספר לכם לפני שבוע שזה מה שהולך להיות היום? נסגרים בתי ספר? נהיה מאמין.